תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בחלק ז' שהוא מספר 15, עמודים תף קוף יוד א', תף קוף יוד ב'. למדנו בשיעור הקודם שיש לנו שלושה מיני כלים, שלושה מיני רצונות שנקראים חסרונות ונקראים אותיות, והם מחולקים לפי רמת השבירה או רמת ההתבטלות שלהם. אותיות זה חסרונות. ולאחר שבירת הכלים, היו לנו שלושה מיני התבטלויות או שבירות. החיסרון של הכלי הוא נמדד לפי ההתרחקות שלו ממקורו. ולמדנו שהיו ג' הבחנות. היה את ראש דה אבא ואמא, היה החפ של אבא ואמא שהיו שייכים לראש אבל ירדו לבחינת גוף, והיה את הזין תחתונות לנקודים. כל אחד הוא כלים קצת שונים. הכלים הללו שנשמרו, שהם נקראים זין מלכים, הם נקראים שעטנז גץ, שהם גם אותיות שטן עז. הם מתויגים בגימל תגין. מכיוון שהזין מלכים, הם נשברו, כתוב פה זין מלכים במקום זין מלכים. זין מלכים, הם נשברו ונפלו לקליפות. חסרונות שנפלו לקליפות, זה, חסרונות זה, אנחנו מרגישים את זה כרצון. זה רצון שהוא מאוד מרוחק מהקדושה, לא רואים בו קדושה, ולכן אנחנו מתייגים אותו בגימל תגין, כדי להראות שאנחנו צריכים לקשור אותו בקשר יותר חזק לקדושה. לעומתו, בדק חיה, מתויגים האותיות האלה בתג אחד, שם אחוריים דאבא ואמא, שירדו לבחינת גוף, שהם אחרי השבירה אבא ואמא חזרו למציאות שיש רק גלגלת הביניים בראש, והחפ ירדו לבחינת המקום של זין תחתונות הנקודים. אז החפ האלה הם גם סוג של כלים, סוג של אותיות, והם נקראים בדק חיה. הם מתויגים בתג אחד. יש את הכלים ששייכים לגלגלת הביניים של אבא ואמא, שהם עדיין שייכים לראש ומקבלים מהרה. הבחינות הללו הם נקראים מלאכת סופר, והם אינם מתויגים, אין בהם תגים, שהם נקראים גלגלת הביניים דה אבא ואמא. זה מה שלמדנו פחות או יותר בשיעור הקודם, וכך אדם צריך לראות ברצונות שלו ג' מיני סוגי רצונות, ולפי זה לדעת איזה רמת תיקון הוא צריך ברצונות הללו. אנחנו נמצאים אם כך באות למד, ה' למעלה. הוא כבר נתבאר למעלה, כי אלו הזין מלכים, בבחינת שעטנז גץ, לקחו הערותיהם מחמת הסתכלות אור עיני אק באורות העקודים. מה זה לקחו את אורותיהם? הזין מלכים הם מבחינת גוף של פרצוף הנקודים. לקחו הערותיהם, הכוונה היא איזה בחינה יש בראש הסג שמהם הם לקחו את האורות. כי הרי את האורות הם לוקחים מהעליון. העליון נותן את האורות על פי זיווג שהוא עושה לצורך התחתון. הזיווג שהעליון, דיינו סג, עשה לצורך עולם הנקודים, נקרא פרצוף השערות. ומפרצוף השערות הוא נתן אורות לתחתונים, לעולם הנקודים. אז הוא אומר, הזין מלכים, מאיפה לקחו את האורות? מחמת הסתכלות אור נעק באורות העקודים, בבחינת התפשטותם למטה במקום הגוף של אק. הגוף של אק רוצה לומר שהזד הנקודים
קיבלו את ההערות שלהם משטח עליון ושטח תחתון, שזה נקרא, הוא קורא לו גוף דאק, ואק הוא קורא לסג. מה שסג עשה זיווג בשביל התחתונים. אז כל בחינה קיבלה את ההערה שלה ממקום אחר. ככל שקיבלה אותה ממקום יותר נמוך, כך לא היה לה איך להיסמך על העליון, לכן השבירה שלה הייתה יותר קשה. אז אנחנו רואים שהצד הנקודים קיבלו את ההערות שלהם משטח עליון ושטח תחתון, שהוא כנגד הגוף של הפרצוף הזה הנקרא פרצוף השערות. ולכן נשברו, כי חסרו מהם הערת הגר, גר זה שלמות, אז חסרו מהם הערה של שלמות שבאה מראש של פרצופי השערות. הם לא קיבלו לא משיבולת הזקן ולא מגלגלת ועיניים של שערות דקנה. על שערות רשע ודאי אנחנו לא מדברים, כי עולם הנקודים לא קיבל משערות רשע, הוא קיבל רק משערות דקנה. אז הוא לא קיבל לא מגלגלת ועיניים לשערות, ולא מאחד לשערות, אלא זד הנקודים קיבלו רק מהגוף של פרצוף השערות, ולכן לא היה להם קשר כל כך לגר, שהם, מזה הגר, שהם אחב במקומם למעלה. אחב במקומם למעלה, זה אומר, או אחב במקום יציאתם, או אחב שלא במקום יציאתם. שאחב שלא במקום יציאתם זה שיבולת הזקן. אז הוא אומר שהזד הנקודים לא קיבלו מהמקום הזה פה. לא מגלגלת ביניים של שער עוד יקנה, שנקרא עם אחב במקום מציאתם, ולא מאחב של שער עוד יקנה, שנקרא עם גם שיבולת הזקן, או אחב שלא במקום מציאתם. ולכן נשברו פנים ואחוריים. מי? מי? הזד הנקודים. אז הוא תולד זה בזה שהם לא קיבלו מהאור הזה של הגר. אז אם אין להם שלמות, אז זה הייתה סיבת שבירתם. ולכן ניתייגו ג' תגין בכל אות, בכל אות מהם. אז איך נקראים האותיות של הזין תחתונות הנקודים? איך הם נקראים? מצוין, יופי, שעת נסגץ, או שטן עז. אז הם ניתייגו בג' תגין לאורות חיסרון והיעדר, ג' מיני אורות. איזה ג' מיני אורות? אז אומר לנו שהן בחינות ג' ראשונות, כתר, חוכמה ובינה, שמצביעים על שלמות. מה שיש בהם חותם ופה, זה לא מועיל להם. ונשאר האור למעלה מהגופים, שהם האותיות, למעלה, מהגופים, הכוונה היא בראש הסג, למעלה מהגופים, אפשר גם לפרש את זה על אור הצילות, שכשנשברו, אז האורות נמצאו למעלה ולא ירדו איתם לקליפות. ולא בתוכם, כמו שהתבהר עוד למטה, סוד התגין, שכשנלמד את התגין בעולם הנקודים אחרי השבירה, נלמד שאחרי שנשברו הכלים, אז הרי באופן רגיל, כשנשברים הכלים, אז כשמתפשט, כשיוצא האור, אז נשארים כלים, ובתוך הכלים האלה יש רשימות התלבשות. והרשימות התלבשות, הם מאירים את הכלים. כאן לא קרה כך, אלא קרה באופן שונה, נלמד את זה בהמשך. עוד למדי למטה. אז זן מלאכים לקרוא הערות, הם וכו'. אומר, יש דלת חלוקות באור העיניים. מה זה אור העיניים? אור שיצא בזיווג על בחינה א', וכן בהמשך בגדלות על בחינת חוכמה. אז באור העיניים זה זיווג שיצא בעולם הנקודים. אז יצאו ג' ראשים וגוף. וזה ד' חלוקות. איזה ג' ראשים יצאו? אז הוא מפרט לנו. הראש א' הוא גלגלת בעיניים. מי זה ראש א'? ראש א' ניסות. ראש א' יסוד, גלגלת ועיניים, זה אחד. לאחר מכן, הראש הבית, הוא אוזן. הוא אוזן מטעם הראש הכללי. יש את הראש הכללי, שהיה צריך לצאת, גלגלת עיניים, אוזן וחותם פה. הכתר הוא בחינת אוזן של הראש הכללי.
ראש הבית הוא זה. הראש הגימל הוא חותם פה. הראש הגימל הוא חותם פה של הראש הגללי. אז אנחנו רואים שהראש עצמו מתחלק לשלוש. גלגלת בעיניים, אוזן, חותם פה. שלוש חלוקות. ואחר כך, אחרי הראש, יש את הזית, זה ניקודים. זית תחתונות הניקודים, זה החלק הרביעי. הלאה, אז הוא אמר לנו קודם כל את דלת החלוקות. ראש א' יסוד, ראש הכתר, ראש דאבא ואימא, וזין תחתונות דנקודים. וראש א', חוזר לדבר על ראש א', הוא יסוד שמתאבו ולמעלה דאק, והוא אינו מצטרף כלל לפרצוף דנקודים. כמו שלמדנו בעמוד תפתת זין בתור א', וראש הבא דנקודים הוא כתר דנקודים, והוא גם לא מצטרף לזיווג די גדלות. למה לא מצטרף? כי הוא ראש די התלבשות. רק ראש די הוביות. אבא ואם הוא עושה זיווג, אומנם הוא מתקלל איתו, אבל הוא לא מצטרף אליו. וראש הגימל הוא אבא ואם עוד הנקודים. והגוף הוא הזין תחתונות של הנקודים ונודע. שכל פרצוף נאצל על ידי הראש שבפרצוף העליון. מי זה הראש של פרצוף העליון? מי זה הראש של פרצוף העליון? לא. מי זה הראש של פרצוף העליון? לא יסוד. מי זה? לא ראש א' יסוד. הראש בפרצוף העליון, הכוונה היא שיש בראש השג, הוא עשה זיווג לצורך עולם הניקודים. אז זה נקרא הראש שבפרצוף העליון. פרצוף העליון של עולם הניקודים הוא השג. אז השג עושה זיווג לצורך עולם הניקודים. וכן, גם פרצוף הניקודים שיצא מעיניים נאצל בעליון, שהוא הראש, זה פרצוף סגדק. כמו שאנחנו יכולים לראות כאן בציור, שכאשר יצא עולם הניקודים, אז הוא יצא קודם בראש הסג. עשה זיווג מיוחד בראש הסג, כדי להציל את עולם הניקודים. זה נקרא פרצוף השערות. וכן אומר, וכן גם פרצוף הניקודים שיצא מעיניים נאצל בעליון ממנו. שהוא הראש לפרצוף סג דק, והנה הזיווג הזה, שהיה בראש הסג לצורך הנקודים, שיצאו שם דלת חלוקות הנ"ל. זאת אומרת, כמו שראינו דלת חלוקות, שזה יסוד כתר אבא ואימא וזד הנקודים, ככה אנחנו יכולים לראות דלת חלוקות בראש הסג. מה עם דלת החלוקות? אז יש לנו פה יסוד זה אחד, כתר זה שתיים, אבא ואימא זה שלוש, וזד הניקודים זה ארבע. זה באותו דבר אני יכול לראות בראש הסי. גלגלת בעיניים, שם אחר במקום מצאתם זה הראשון. האוזן עצמו זה השני. החותם פה שזה, חותם פה זה שיבולת הזקן, זה שלוש. בשטח עליון ובשטח תחתון זה ארבע. זאת אומרת, כמו שיש ארבע חלוקות בניקודים, יש ארבע חלוקות בראש של הניקודים, דהיינו בפרצוף השערות, שיצא לצורך להאיר לתחתון שהוא נקרא עולם הניקודים. אז הוא מפורט לנו. אחרי פרצוף די ניקודים שיצא מעיניים, נצל בעליון שהוא ראש פרצוף סג. הנה הזיווג הזה שהיה בראש הסג לצורך הניקודים, שיצא שם דל חלוקות הנעל, מכונה שערות דיקנה דסג. שגימל תיקונים הראשונים, התלויים בראש הסג עצמו, מבחינת ראש א', שאינו מצטרף לפרצוף, והם נקראים אורות אחאב במקום יציאתם. זה נקרא אחאב, אחאב במקום יציאתם. כי זה הפעם הראשונה שיוצא אחאב, שנעשה זיווג וחילק לנו בין שערות רשע לשערות דיקנה. אז אחאב במקום יציאתם, זה החלוקה הראשונה, זה האלף. הוא לא מצטרף לפרצוף. למה? כי הוא למעלה מהזיווג של ראש הדיקנה. ראש דיקנה עשה זיווג על גלגלת ועיניים, והוא למעלה מהזיווג. כוח הדין לא פעלים במקום מצוא ולמעלה, הוא לא הצטרף לזיווג. כלומר, השורש של פרצוף אחת, שם הניקודים. הלאה, שיבולת הזקן הוא מבחינת ראש הבית. שיבולת הזקן הוא ראש הבית, אבל, הוא לא יכול להגיד את זה פה, אבל הוא אומר,
וראש הגימל נקראים אורות החב שלא במקום יציאתם. זה אורות שלא במקום יציאתם, זה החב. זה גם שיבולת הזקן. רק ששיבולת הזקן מתחלק לשתיים. האוזן שבשיבולת הזקן, והחותם פה שבשיבולת הזקן. האוזן הוא כנגד, הוא הבחינה השנייה, והחותם פה הוא הבחינה השלישית. והם משפיעים, האוזן משפיע על הכתר, והחותם פה משפיעים לראש דעה בבימה, שזו החלוקה השלישית. זה אומר, והכתר חוכמה בינה די נקודים, שזה כתר ואבא ואמא, מקבלים מהחפ אלו שבשיבולת הזקן. הכתר מקבל מבחינת האוזן שבשיבולת הזקן, ואבא ואמא מקבלים מחותם פה שבשיבולת הזקן. דיינו, כל בחינה מבחינה שכנגדה בראש השג, והכתר, שהוא ראש הבית, מקבל מאוזן שבשיבולת, שהוא מבחינת ראש הבית של הדיקנה. פה בדיוק יותר, כמו שאמר. וחוכמה ובינה, אבא ואמא, הכוונה די נקודים, שהם ראש הגימל, מקבלים מחותם פה שבשיבולת, שהם ראש הגימל די דיקנה. אז עד לפה דיבר איתנו, על מה מקבלים, מגר די נקודים, שהם חלוקה של 1, 2 ו-3, הם מקבלים מאחר שבמקום יציאתה, מקבל ראש א' יסוד, מאוזן של שיבולת הזקן, מקבל הכתר, ומחותם פשע בשיבולת הזקן, מקבלים אבא ואמא. ומה עם זד הנקודים? זד הנקודים, שהם בחינת הגוף של הנקודים, מקבלים מן הדיקנה שלמטה משיבולת שהם גם כן, בחינת הגוף של הדיקנה. מה זה גוף של הדיקנה? הוא אומר, כל שערות דיקנה, היה להם ראש וגוף. הראש נקרא גלגלת הביניים והחב, והגוף נקרא שטח עליון ושטח תחתון, או מזל עליון ומזל תחתון, שמשם מקבלים אורותיהם זאת דנקודים. וזה אמרו, אז אין מלאכים לקרוא אורותיהם מחמת הסתכלות אורי נעק, ואורות הגודים מבחינת התפשטות למטה, במקום הגוף שלה. כלומר, פרש את מה שאמר הרי הקדוש, שהזין המלאכים, שהם מבחינת הגוף של פרצוף הנקודים, מקבלים מבחינת הגוף של הדיקנה, שלמטה משיבולת כנן, שהוא הבחינה שכנגדם בראש השג, ונקראים ארקודים דאק, להיותם למעלה מטבור דאק. והנקודים מתחילים רק למטה מטבור כנן. וזה, מה הוא אומר? הוא אומר, מאיפה קיבלו הזד הנקודים? מהגוף של שער הדיקנה. עכשיו, יש לזה משמעות. בשביל מה הוא מספר לנו מאיפה כל אחד קיבל אור? כי מאיפה שהוא קיבל אור, אני אבין איזה אור הוא קיבל. לפי האור שהוא קיבל, כך אני יודע אם יש בו איזשהו כוח על ידי האור הזה להתקן או לא. הוא אומר, היות וקיבלו רק מהגוף, שטח עליון ושטח תחתון. ולכן זה גרם להם לשבירה. כלומר, שזן מלאכים שהם מבחינת הגוף של פרצוף הנקודים, מקבלים מבחינת הגוף של התיגנה. מלמטה משיבולת כנל, שהוא הבחינה שכנגדם בראש השג, ונקראים עקודים להיותם למעלה מטבור דאק. מה זה למעלה מטבור דאק? למעלה מה... לא טבור דאק, אלא למעלה מטבור של שערות דיקנה, או למעלה משערות דיקנה שנקרא שג לצורך העניין הזה, ענפי השג, שהוא נקרא כנגד דאק. והנקודים מתחילים רק למטה מטבור דאק. סליחה רגע, אולי משהו אחר פה. כן, אז הם נקראים עקודים דאק, המזל עליון ומזל תחתון, נקראים עקודים דאק להיותם למעלה מטבור דאק. הם למעלה מטבור, השטח עליון, שטח תחתון, הם למעלה מטבור. לכן הם נקראים עקודים, והם משפיעים לעולם הנקודים למטה מטבור. ולכן נשברו, כי חסרו בנו הערת גר שבו, שהם מחם במקומם למעלה, כלומר שאין להם שורש בראש שהם גר. למי? אין להם שורש בגר, גר זה נקרא שלמות. בשערות דיקנה, הראש נתן חפץ חסד. אבל שטח עליון ושטח תחתון, אין להם. אין להם את הכוח הזה של הראש. לכן כשהערה
שלצד הנקודים באים ממקום שאין לו שלמות, אז ההערה הזאת לא מגבה אותם ולא נותנת להם את הכוח של סג. וכל הערתם, רק מבחינת הגדלות, זה הבבים עד הנקודים. כשלא יכלו לסבול האור של הגדלות, נשברו פנים ואחור. הוא אומר, אם הם היו מקבלים מהאור הזה איזשהו אור גדול, אבל מה הם קיבלו? בגלל שהזיווג בראש היה על בחינה א', בשר עוד יקנה. וזיווג על בחינה ד' זה הערה קלושה. אז משטח עליון ומשטח תחתון, הם קיבלו הערה קלושה מאוד. זה הערה שלא יכולה לשמור עליהם כשיבוא אור של גדלות, וישמור אותם. זה שכתוב הבבים הלקחו בית אורות, חותם, פה. ולא חסרו מהם רק אור אוזן לבד. לכן לא ירד מהם רק מבחינת האחוריים. הוא אומר, אבא ואמא, לעומת זאת, הם כן קיבלו אור. מאיפה הם קיבלו? אבא ואמא קיבלו מחותם פה. ורגע, אבל חותם פה אין בו אוזן. אתה צודק, אין בו אוזן, אמרו שייך לראש. ויש לו גם התקללות עם האוזן. כי הוא נמצא במקום אחד. וגם באבא ואמא אנחנו רואים שהוא קיבל את הערת האוזן מהכתר. אז כך שגם מבחינה שכנגדו בראש, הוא עדיין שייך לבחינת ראש. לכן, אחרי השבירה, ירדו ממנו האחוריים, אבל לא נשברו, אלא ירדו האחוריים של אבא ואמא, שיחה פה, והאחוריים של אבא ואמא לבחינת גוף, למרות שהם היו בבחינת ראש במצב של פנים בפנים. אז אחרי השבירה, הם חזרו למצב הקטנות, והחפ שלהם ירדו למטה לבחינת גוף, אבל שימו לב רק עד הפרסה. הם לא נפלו למטה מפרסה. כי מתוך שהם בחינת ראש בעצם, וגם היה להם הערה קצת מאור האוזן, למה קצת מאור האוזן? מאיפה היה להם הערה קצת מאור האוזן? מאיפה הם קיבלו מנהיד הכתר? מה זה נהיד הכתר? מכיוון שהם התקללו בזיווג של כתר שהוא ראש די התלבשות. ראש די התלבשות לא יכול לעשות זיווג בלי ראש די עוביות. אז הוא היה צריך להתקלל עם הראש די עוביות. ומתוך ההתקללות הזאת, אחר כך כשאבא ואמא עשו זיווג על בחינת הנקבה, אז הם גם קיבלו מערת האוזן. מערת האוזן, מהתקללות מערת האוזן. אז הוא אומר, על כן יש בהם מבחינת גם מתחילת הצילותם, אלא מבחינת אחור באחור. מה זה אחור באחור? בקטנות, אחור באחור אין ראש ממש. אבל בכל זאת לא נשברים, מבית סיבות. א', זה ראש בעצם, וב', יש להם חפץ חסד. ועל כן כל מבחינה זו שיש להם מתחילת הצילותם נקרא פנים, והם נתקיימו ולא נתבטלו. אלא רק מבחינת הזיווג דגדלות, ופנים ופנים שהשיגו אחר כך מבחינת תוספות, הנקרא אחוריים כנ"ל, הוא לבד שירדה ונתבטלה מהם. אוקיי. עוד. אז מה הוא אמר פה? הוא אמר, תראה, סיפרתי לך קודם, בשיעור הקודם, על בחינות שהנס גץ, בדק חיה ומלאכת סופר. ואני רוצה להסביר לך מאוד כיוון למה השבירה הייתה כל כך קשה, דווקא בזין, מלאכים. ומה ההבדל ביניהם לבין האחוריים דאבבים, מה שנקראים בדק חיה. ההבדל ביניהם הוא לפי ההערה שיש להם בעליונים. זה עוד צד להסתכל. מי מאיר להם? ראש הסג. ראש הסג עשה סיווג על שערות, והוא רוצה להראות לנו איזה הערה קיבל כל אחד מהם. אז זד הניקודים קיבלו רק מבית המזלות, שהם לא שייכים לראש. לכן ההערה לא הייתה מספיקה כדי להישמר כשיגיע אור הגדלות, ולכן נשברו. אבא ואמא, אחוריים של אבא ואמא, שהם נקראים בדק חיה, תכף נראה מה קרה להם, אבל בינתיים אנחנו יודעים שהם קיבלו כן מהאור של שיבולת הזקן. מאיפה הם קיבלו משיבולת הזקן? נכון, הם קיבלו מחותם פה. חותם פה של שיבולת הזקן. עוד למד ח'. סליחה, לא יהיה לנו למד ח', למד ו' למעלה. אז עד לפה הבנו את אותיות שעטנס גץ. אומר, אבל אותיות בדק חיה. מי זה בדק חיה? למי המשויכים? לאחב דה אבא ואמא. כן? לא יכול להגיד לאבא ואמא באופן כללי, כי יש לי עוד בחינות באבא ואמא. איזה?
הגלגל תבלן זה אבא ואמא. איזה אותיות זה גלגל תבלן זה אבא ואמא? מלאכת סופר, נכון, שקיבלו מאור האוזן. אוקיי. אבל אותיות בזכרה השם כלים די אחוריים זה אבא ואמא, שאני נדבר אליי, כי אבא ואמא לקחו בית אורות. איזה בית אורות לקחו אבא ואמא? אומר, בית אורות לראש הכללי, דהיינו חותם ופה. והם לקחו אחפ דשיבולת. ולא חסר מהם אלא אור האוזן מלבד. איזה אור האוזן? של ראש הכללי. הרי מראש הכללי, מראש הכללי, איפה יותר טוב, הם לקחו רק חותם פה של ראש הכללי. חותם פה חסר מאוזן וחסר מגלגלת ועיניים. כנגד אותו אור האחד של האוזן שחסר מהם, אנו מתייגים תג אחד לבדו על כל אות מהם, כי הוא לבדו נסתלק ממנו שעומד תלוי למעלה מן האות שהוא כלי. עכשיו, את כל עניין השערות האלה למדנו כבר בתחילת חלק ו'. אז צריכים קצת לזכור אותם. אבל בוא נראה עוד פעם את התמונה הכללית. מה הוא אומר לנו? הוא אומר, אני רוצה ללמד אתכם מה קרה פה בעולם הניקודים. בואו נעשה תמונה. בואו נראה שזה לא יהיה סינית מדוברת. מה הוא אומר? הוא אומר, תראו, בואו נראה מה קרה בעולם הניקודים. מה יצא בעולם הניקודים? יצא אבא ויצא כתר שיצא על בדי התלבשות. בדי התלבשות. זה כתר, הוא יצא בגלגל תווי עיניים. זה הזימוק שלו על בדי התלבשות. אחר כך יצא אבא ואמא. יצא אבא ואמא על בחינת האחפ של הכתר, והוא יצא רק בגלגל תווי עיניים. אבא ואמא, הם יצאו על א' דאוביות, שזה היה ראש הזכר. חוץ מזה יצאו גם הזאת דנקודים. זאת דנקודים. כשבאה אחר כך הגדלות, והיה זיווג על הגדלות של אבא ואמא, גלגלת בעיניים ואחר, פנים בפנים, שזה זיווג על גדלות, סליחה, אני צריך לעשות את זה עד לפה. אז הזד הניקודים שיצאו פה, הם התפשטו גם למטה מפרסה, כי פה יש לנו את הפרסה, והם ירדו גם למטה מפרסה, אז הם נשברו. עכשיו אנחנו רוצים להבין מה קרה פה. אז הוא אומר, יצאו ג' כלים. יצאו ג' כלים או רצונות, חסרונות, מזין תחתונות הנקודיים, ויצאו כלים גם מאבא ואמא. עכשיו, לאבא ואמא הם יצאו גלגל תווי עיניים ואחפ. אומר, כאשר נשברו האחפ האלה, חזרו למקום הקטנות. והגלגלת בעיניים נשארו במקום הראש. פה זה כל זה קו אחד, כן? יוצא ככה. שאבא ואמא, אחרי השבירה, האחפ שלהם חזרו, אבל הם עדיין למעלה מפרסה. אז השבירה שלהם, של האחפ של אבא ואמא, לא היו כל כך קשים. והם נקראים, האותיות האלה של האחר, איך הם נקראים? בדק חיה. ואיך נקראים הזד דנקודים, הכלים שלהם? שעטנז גץ, נכון.
שעטנז, גץ. ואיך נקרא עם האותיות של גלגלת ועיניים שבעצם נשארו בראש? איך הם נקראים? מלאכת סופר. מלאכת סופר. אם תספרו את האותיות במלאכת סופר, בדק חיה, שעטנז, גץ, יש את כל הקף בית אותיות. כל הקף בית אותיות זה קף בית חסרונות. עכשיו הוא אומר, אני רוצה להסביר, זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. עכשיו, זה רמת השבירה. ובגלל שזאת רמת השבירה לשעטנז גץ, אנחנו ניתן ג' תגים. לבדק חיה ניתן תג אחד באותיות, ולמלאכת סופר לא צריך תגים. למה? מה עושה התג? מקשר אותי לעליון. ואני לא צריך להתקשר לעליון פה, בגלגלת הביניים, במלאכת סופר, כי הם קשורים כבר לעליון. הם נשארו בבחינת ראש. אבל האחב שירדו מראש לבחינת גוף, הם לא נשברו, אז אני צריך אותם בתג אחד כדי לחבר אותם לעליון. לעומת זאת, אז עד הנקודים שנשברו לגמרי, אז אני כן צריך איזשהו חיבור. עכשיו הוא בא ואומר, רגע, בוא נראה עוד מבט. בוא נראה מאיפה הם קיבלו אור כל עולם הנקודים הזה, עולם הנקודים, מאיפה הוא מקבל אור? מקבל מראש הסג. אז מה קרה בראש הסג? אז אנחנו יודעים שראש הסג יצא גלגלת ביניים ואחב. זה סג. אבל חוץ מזה שראש הסג גלגלת ביניים ואחב, הוא יצא גם בזיווג לצורך עולם הנקודים. אז הוא יצא בנקווה עיניים. יצא גלגלת ועיניים, שזה נקרא שערות רשע, הוא לא שערות רשע לא משפיע על עולם הנקודים. מה כן משפיע על עולם הנקודים? שערות דיקנה. יצא פה שערות דיקנה, בגלגלת ועיניים, ואחאפ, שהוא כן משפיע על עולם הנקודים. אז איך הוא משפיע על עולם הנקודים? הוא אומר, השערות דיקנה האלה יצאו גלגלת ועיניים ואחאפ. שגלגלת ועיניים הוא משפיע על ראש א' יסוד. האחאפ האלה, שהם נקראים גם שיבולת הזקן, הם משפיעים, האוזן משפיע על הכתר, והחותם פה משפיעים לאבא ואמא. מתחתם יצא גם מזלות. שטח עליון ושטח תחתון, הם משפיעים לזד הנקודים. אז הוא אומר, גם בגלל ההשפעות שלהם, אנחנו רואים את ההערות שהיה להם. זה פחות או יותר מה שאמר פה. אז בואו נראה הלאה. עוד למד זין. וכבר ביארנו מה שירד מן אבא ואמא. נקרא בשתי שמות. והם אחוריים או פנים, כנזכר לעיל. והוא כלהיות חסר אור האוזן, שהוא יותר עליון, שיש בגימל אורות, לכן נמשך להם על ידי הסתלקותו, הוא גדול מאוד שהוא מבחינה גורמת להם להחזירם פנים בפנים. אז מה הוא אומר? הוא אומר, הסברנו את זה באות למד, שיש בכל גימל האורות, אורות אוזן חותם פה, חסרים להם, לכן נמשך להם חיסרון גדול בזד הנקודים. אות למד חד, והנה אלו המוכין, שם החסדים הנזכרים הם נמשכים אל אבא ואמא, עם הכלים עם הכלים של נהי דרך חנפין. ומעולם הצילות, כאשר חנפין ועתיק נעשו לאחד, אם נהי דרך חנפין, אפשר לומר של כתר, כדוגמת מוכין דזירה חנפין, הנמשכים מלובשים תוך נהי דאבא ואימא. זה לבושי מוכין, אתם לא צריכים לדעת את כל זה, אני מלמד את זה רק כי זה כתוב. זה מעולם הצילות. הם לבושי מוכין, והם מלמישים את המוכין דזירה חנפין, תרם רדם להעיר בזאת. והנה גם נהי אלו דרך חנפין, ירדו למטה עם האחוריים דאבא ואימא. למה? כי זה כמו גימל שותפים בבריאת האדם, שגם ערך חנפין משתתף בלידת זון דה הצילות. ירדו למטה עם אחוריים דאבא ואמא, ובבחינת היותם באים ערך חנפין נמצא כי גם עניין זה
יקרא חיסרון לנקודה עליונה, נקרא כתר. כבר אמרנו, כי גם זה נקרא מבחינת חיסרון בכתר, וזה גרם לו יען, כי איננו לוקח אור האוזן רק בסופו. דהיינו בהתלבשות ולא בדאוביות. זה נקרא אור האוזן בסופו, ולא בראשו כנזכר עליי. אבל בערך שכבר אלו עניין התפשטו בסוד כלים דמוכין תוך הבבימה, נקרא חיסרון הזה על שם הבבימה ולא על שם הכתר. עוד למד חט למטה, וזה שכותב שהכלים נהיד הכתר המתלבשים בהבבימה, בבחינת הלבושי מוכין, נתבטלו גם כן. אבל הם אינם נחשבים מבחינת הכתר. למה? כיוון שכבר נתלבשו בהבבימה. והוא מטעם שזה הראש הבית, שהוא כתר די נקודים, לא לקח כלום מבחינת הזיווג די גדול של הנקודים. אז יש פה שאלה מהותית. כשעשינו זיווג בעולם הנקודים, האם כתר הצטרף לזיווג די גדלות של הבבימה או לא? תשובה, לא. הוא לא, הוא מתכלל אבל לא מצטרף, מצוין. הוא מתכלל ולא לא מצטרף. והבבימה הם עושים את הזיווג, ומהזיווג הזה יוצא הקטות. יש להם אומנם הערה מהבית התלבשות, אבל הוא לא מצטרף לזיווג. יש זיווג די התלבשות וזיווג די אוביות. רק זיווג די אוביות שנקרא הבבימה, הם אלה שמתפשטים לגוף. לכן הוא אומר שהוא לא מצטרף, כי הוא מבחינת בינה דראש. שכתר לא התאחד עם הבבימה לזיווג די גדלות. למה? כי הוא ראש די התלבשות. אך בתוך הבבימה יש גם את בחינת הכתר. לכן אומר, אלא רק בחינת הנהי שלו המתלבשים באבא ואמא. לא מדובר על הנהי דקטר, אלא על הנהי דקטר ששימש לאבא ואמא. והיו להם ללבושי המוכין, שמעבר משעת הגדלות הנקודים, הם לבתם נתבטלו. בואו נעשה סיכום. סיכום, מה למדנו היום? לאחר שלמדנו, בשיעור קודם, על ג' חלוקות של כף ב' האותיות. שבכף ב' האותיות, אנחנו רואים חסרונות, והחסרונות האלה שיש לאדם, הם יכולים להיות חסרונות שהם רחוקים מאוד מהקדושה. ויש רצונות שהם קרובים לקדושה. ויש רצונות שהם לגמרי נמצאים ממש בקדושה, אבל הם לא, בגדלות. אז הרצונות האלה מחולקים. שעטנז גץ, בדק חיה ומלאכת סופר. וזה כנגד מה שקרה בעולם הנקודים. בעולם הנקודים ראינו באבא ואימא, רק באבא ואימא מעניין אותי כלים. למה רק באבא ואימא מעניין אותי האותיות או החסרונות? כי אבא ואימא זה בחינת הנקבה. רק הנקבה מולידה חסרונות. ראש די התלבשות, הוא שייך לראש, זה סוג של מחשבה מופשטת, שם אין חסרונות. חסרונות נמצאים רק במחשבה של צד הנקבה שמתפשטת לגוף. אז אותם הבבים שהתפשטו לגוף, יש להם ג' הבחנות. גלגל תווי עיניים של ראש, שלא נשברו ולא התבטלו ונשארו בראש, אז זה גם חיסרון, כי זה שייך לנקבה, אז הם נקראים מלאכת סופר, והם לא מתויגים בשום תג, כי לא חסר להם שום אור, יש להם את האור שלהם. לעומת זאת, האחפ, בגלל שהם ירדו מראש לגוף, אז אותה הערת האוזן, שהייתה לאבא ואמא, שהיה להם יחד עם הכתר, זה חסר להם. חסר לאחפ האלה של ראש אבא ואמא. מכיוון שהם ירדו אחרי השבירה למצב הקטנות, לכן החסרונות האלה הם מתויגים בתג אחד, וזה נקרא בדק חיה. והאותיות שנקראים שעת נזגת, זה שייך לזין תחתונות הנקודים, שהם נשברו. נשברו לגמרי, הם רחוקים מהקדושה, ולכן הם מתויגים בג' תגין. התגין האלה, זה מה שקושר אותם לקדושה. דיינו, אני צריך איזשהו אמונה, כתר, תג, התגין זה כמו כתרים. אני צריך אמונה כדי לקשור אותם למעלה. מה שכבר שייך למעלה, לא צריך אמונה, אני רואה שהוא שייך למעלה. כשאני לומד תורה, אז אני מבין שזה שייך לקדושה. אבל אם אני שותה מיץ תפוזים, אני לא יודע אם זה שייך לקדושה. או אם כעסתי, אני לא יודע אם זה שייך לקדושה. אז יש רצונות
שאני צריך להאמין שהם שייכים לקדושה. צריך להיות אמונה לפעמים של ג' תגין, שזה קשר יותר חזק, וזה מה שנפל חזק לקליפות. עד כאן למדנו פחות או יותר בשיעור הקודם. פה הוא בא ואומר, אני רוצה להראות לכם עוד דרך להסתכלות על זה, בשיעור הזה. כנגד מה? כנגד המקור של האורות שניתנים לעולם הניקודים. ועכשיו צריכים לזכור מה שלמדנו. הרי מי נותן אור לעולם הניקודים? ראש הסג. וראש הסג, כדי לתת אור לעולם הניקודים, הוא צריך לצאת על הרשימות שבאו מהניקודים. הרשימות שבאו מהניקודים באו עם צמצום ב'. לכן ראש הסג מתחלק. למה הוא מתחלק? במקום לעשות זיווג על כל, על הפה, אז הוא עושה זיווג בגלגל ועיניים, בנקבי עיניים. ואז הם מתחלקים, שערות רשע ושערות דקנה. שערות רשע לא ניתנים לעולם הניקודים, אין מה לדבר מהם. אז אנחנו רוצים לדבר רק משערות דקנה, שהם נתנו אור לעולם הניקודים. אז הוא אומר, בוא נראה מה קרה בשערות דקנה. ולפי מה שקרה שם, אז אנחנו נוכל להשליך את זה ולהבין מה קרה פה. הוא אומר, תראה, יש דלת חלוקות. איזה דלת חלוקות? למדנו בעולם הניקודים דלת חלוקות. ראש א' יסוד א', כתר, ראש הכתר, שהוא ראש להתלבשות, זו החלוקה השנייה, אבא ואם החלוקה השלישית, זה עד הנקודים, חלוקה רבית. ובוא תראה, בראש השג שיצא כדי להוליד את עולם הנקודים, ישנם גם דלת חלוקות. הראש של שערות דקנה, שנקרא גלגלת ועיניים של שערות דקנה, הוא זה שהשפיע לראש א' יסוד. האחב של שערות דקנה, הם השפיעו לראש דניקודים, רק שהם מתחלקים לשתי השפעות. מהאוזן של שיבולת הזקן, מהאוזן של האחב של שערות דקנה, הוא משפיע לכתם. שזה החלוקה השנייה. בחותם פה הוא משפיע לאבא ואמא. עכשיו, כל אלה שייכים לראש. השטח עליון ושטח תחתון, או מזל העליון ומזל התחתון, זה כמו הגוף של שערות דקנה. הזין תחתונות מקבלים מהגוף. ראש זה שלמות, גוף זה חוסר שלמות. היות ואבא ואמא וכתר ויסוד קיבלו מראש, אז יש בהם איזושהי שלמות, כל אחד ברמה שלו. בזד הנקודים אין שלמות. אין שלמות, הם קיבלו רק מגוף. היות וקיבלו רק מגוף, לכן אני אומר שהשוואה שלהם היא גדולה, ולכן אני מתייג אותם בג' תגין, והם נקראים אותיות של שעטנז גץ. אז חוץ ממה שדיברנו על השוואה, הוא אומר, בוא תראה מה המקור של ההערה שלהם. המקור של ההערה שלהם הוא רק מגוף של שערות דקנה, לכן שוואתם גדולה. לעומת זאת, אבא ואמא, האחב שלהם, של אבא ואמא שירדו מראש, הם מקבלים מחותם פה, כבר משויכים לראש חותם פה, יש להם קצת מערת האוזן, לכן אני לא צריך בהם ג' תגין, די לי בתג אחד, שהם נקראים אותיות בדק חיה. לעומת זאת, הגלגלת, לא החפלה הגלגלת ועיניים, זה אבא ואמא, הם קיבלו מחותם פה שהתקלל באוזן, סליחה, מה שאמרתי קודם הוא לא נכון, האחב של זד הנקודים, הם מקבלים הערה מאור האוזן, קצת מורכב, אבל לכן השוירה שלהם לא כל כך גדולה, כי הם היו משוייכים לאבא ואמא, שהיה לו פעם מערת האוזן, אז הם משפיעים להם עדיין מערת האוזן. והגלגלת בעיניים של אבא ואמא, יש להם ממש הערת האוזן שקיבלו מלמעלה, לכן השוירה שלהם היא קטנה. זה פחות או יותר מה שלמדנו היום. עוד הוא הוסיף לנו עוד עניינים פה, קצת של בעוד למתחד שהסביר לנו שכתר לא ממש מצטרף לאבבים, אבל זה דבר צדדי, לא צריך להתעכב עליו כרגע. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. עולם הנקודים מחולק לארבע חלוקות. א',
ראש א' יסוד, ב' ראש הכתר, ג' ראש אבא ואמא, ד' זד הנקודים. נקודה שנייה. השפעת ראש הסג הנקרא גם ראש השערות שמשפיע את אורותיו לעולם הניקודים, אף הוא מתחלק לארבע חלוקות באופן הבא. א', גלגלת ועיניים דסערות דקנה, הנקראים גם אחב במקום יציאתם. ב', אוזן דאחפ של שערות דקנה, ג' חותם פה של אחפ של שערות דקנה, וד' שטח עליון ושטח תחתון שהוא גוף של שערות דקנה. תודה רבה. היות ועזת דנקודים חסר מגימל האורות הראשונים, לכן הוא מתויג בגימל תגין. תודה רבה. היות ואחב דאבא ואמא יש לו חיסרון רק של ראש א' יסוד, לכן מתויג בתג אחד. היות ואבא ואמא, נקודה הבאה, היות ואבא ואמא גלגלת ועיניים דה אבא ואמא, סליחה, היות וגלגלת ועיניים דה אבא ואמא, יש בהם גם הערת האוזן, לכן, והם שייכים לראש, לכן אינם צריכים להיות מתויגים. נקודה הבאה. הלימוד היום נועד להראות לנו הן את סיבת השבירה והן את רמת השבירה, ובעקבות כך לראות כיצד למדוד את החסרונות שלנו מהקדושה. התגין מבחינת אמונה שצריכה לקשר אותנו לאלופו של עולם. ובמקרה זה לעולם העקודים. וכל אחד יכול לבדוק בחסרונותיו כמה תגין או כמה אמונה הוא צריך להשקיע בהם כדי לקשור אותם לעליון. עד כאן היום, תודה.